יאללה, זהו אחי, התחלנו. מה מאמין שנחזור לאומיגל? מה שאנחנו הולכים לעשות היום, אני נמצא פה עם מועד ו-IGZ, אני הולך בעצם סתם לסייר פה באומיגל, הם הולכים לתת לי משימות. אתם מוכנים לזה? כן, סע. כן, הפקד. אני אשים אתכם על המסך, שירו איך אתם נראים. אחי, אנחנו בכוערים, אחי, לא ככה, למה ככה? אחי, IGZ בכלל הפך ל-KSI הלבן. טופ-טופ-טופ-טופ. יאללה, בואו נעשה, אחי, בואו נעשה. אנחנו, המטרה שלנו זה להשיג צ'ופליקות היום. בשלוש בלילה, נכון? בדיקסול? די! שלך! יו, זה חתיך. תביא שחטה, היא נגעה בו! מה זה הזאת מאחורה? איזה תרת יש לזאתי? איפה היא? תראה לי! איזה בולבול יש לו זה? בוא תראה את הזה! מה? למה נדרת? אני שומעת אותך נודל. זה פייקסל? למה אתה... מה איתך אחי? בסדר, רואה איתך. בדי, תגנח כל סוף משפט. רוצה, נעשה לך קסם? מה לעשות, אה? אני אעשה לך קסם. למה אתה עושה לי קסם, אה? למה? רוצה לעשות לך קסם. לא, אתה עושה לי קסם, אה? סבבה, אוקיי. תגיד מאכל אהוב עליך. סלט, אה? אוקיי. תספור את חמש. איך האח? אני אוכל לחשוב על מה אתה חושב באותו רגע. אבל לא זה... ארבע, אה? לי יש בולבול טרזיה. אוקיי, אתה נראה לי ממש שואב עם... בולבול בטחה! פדיקסון. שאלי, גם יש לי כזה. פדיקסון! מה קורה? תגיד לו לעשות עמידת ידיים, תגיד לו לעשות עמידת ידיים. אבל אתה צריך לעשות עמידת ידיים קודם. תראה אותי אם יש לו סטיצ'ט. מה זה? אסבר, תירגע. אסבר. אם אני נופל. מה אני עושה לו סקיפ עכשיו? איזה מסכה. אתה מבין? הוא הולך לעשות סקיפ ומישהו הולך לראות... מה אתה עושה, טמבל? אחי, הוא הולך לראות איזה ערבי. עושה שוב. הבחורה הבאה שאתה מדבר איתה, אתה מחטט באף, אחי. כל הזה? באמת חטט באף? לא, לא, יודע מה, יודע מה? לא. אתה מגרה את התחת... ומריח. אתה מגרה את התחת, אתה מריח כזה. ככה כל שנייה, אחי, שאתה מדבר. אותו פאק, באמת? כן. מה אני? שלום! שלום! מה זה, במבה גריל? מה זה הבמבה הזאת? במבה גריל. איזה לא נעים נשמע, הרגשתי כזה קרינג' אחי. פדי, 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 פדי. מה? בחורה הבאה, אתה אומר לה שאתה מיליונר? ושהיא חייבת לצאת איתך בגלל שיש לך מלא כסף. מלא כסף, אתה טיקטוקר, אתה יוטיובר, אתה הכל. יש לי מלא כסף, בוא לדייט. מה אני? פדיקסון, יו! יש לי כסף! תרחק קצת, ילד! אמא! תרחק מוזי! פדיקסון! בוא נחי, הוא חרק לי את האוזן. תקשיב, אני ואתה צריכים לצאת, יש לי הרבה כסף. שמעת אותי? מה לא שמע אותה אומר? שים, תוריד מיוט. איזה פדיקסון. מה זה? לא נורא, אל תלג, אל תלג. תקשיבי, אני ואת צריכים לצאת כי יש לי הרבה כסף. אני מיליונר, אני ואת יוצאים. נכון, קוראים לך ריין. What the fuck? מי את? מה את יודעת את השם הפרטי שלי? קיצור, תקשיבי, אני צריך לצאת עם הימנית, אני מיליונר, יש לי הרבה כסף, אני ואת צריכים לצאת. איתי? איתך, כן. כסף לא קונה אותי. לא, אבל יש לי מיליון, מה? מיליון שקל לא קונה אותך? לא מעניין. אני אקנה לך את הלב, ואז אני אכנס... מה היא אמרה? רגע, רגע, היא אמרה שיש לך חבר, היא אמרה שיש לך חבר? אמרת שיש לך חבר? לי? כן. לא. חבל, הייתי קונה גם אותו, כי אני מיליונר, את מבינה, כאילו... ספרי לה, ספרי לה, איפה השמאלית? ספרי לה. תגנח, תגנח כל סוף משפט, תגנח. מה, מה אמרת? שוקו עדיף. שוקו עדיף? הבנתי, סבבה. קפצונה, אני לא יכול, אחי, אתה מרגיש בנוח. אני לא יכול. וואי, זה כזה מביך. וואי, אחי, תלגע לך בשנייה, אחי, אני מת. טוב, תן לי עוד אתגר, תן לי עוד אתגר. הבא שצועק פדיקסול, תגיד לו אם אתה רוצה להשתתף איתי בסרטון, עכשיו אתה לוקח את המצלמה איתך, ואתה נותן לי 30 שכיבות צמיחה, ואז אתה מדלג עליו באמצע. אחי, גם עליך מביאים ביד כל הזמן? ברור, אחי, תעשה לי 30 שכיבות צמיחה, מהר, יאללה, קום. יאללה, קדימה, 30, 30, תן לי. אחד, שניים, שלום. מה מצחיק אותך? למה אתה צוחק? אבא דיקסון. יאללה, קדימה, IGZ, תן לי את האתגר עכשיו.
תנסה להתחיל עם גבר. בקלות. כן. בוא נסתכל. זה איך קוראים לזה? בוא נסתכל. עזוב עכשיו מזה. אני ואתה הולכים עכשיו. מה זה הציור הזה מאחורי? רגע, אז רגע, שנייה, שנייה, לאן אני מזמין לך לצאת קודם? לריבר או קפה? ומה זה הבולבול שיש לך בצד של החדר? מה זה הדבר הזה? אתה רואה, אחי, זה ימים כבר, אני בחדר. מה זה? אני בבידוד. אתה יודע מה זה? אתה בבידוד? כן, כן, שם אותי בבידוד. אז אתה באמת? כאילו זה... כן, אני זכתי, המדינה עשינה אותי, אבל אני גם הייתי מבין אותך, אם לא הייתי בבידוד, אני הולך אליך. חיים שלי, אתה וואלה, הייתי מבין בכיף, אחי, היינו מזדהים. אז מה הבעיה? היינו מזדהים היום, מחר, מחרתיים. אז אני צריך לצאת ולהיכנס מהחדר. תעשה שקיעו את זה. אין בעיה, אז תעשה את זה, אני אחכה לך פה. כן, אז אני יוצא ונכנס. אין בעיה, חכה, אני אחכה לך פה. מה הוא עושה? רגע, מה הוא עושה? מה הוא עושה? הוא הולך לעונן אחי, מה אתה? תגיד שיש לך פטיש לחיות, אחי, שאתה... או, לרגליים גם חזק. אבל יש לי באמת פטיש לרגליים, מה הקטע? אני מעונן על ג'ירפות. רגע, לא יש לקוף, לאט לאט, שזה יזום בשיחה. אני מעונן על ג'ירפות, אחי. אז מה? קרב רגע. בוא, אתה תקרב, בוא. קרב רגע. קרב לפה, בוא. תקרב רגע. בוא תקרב אותה, לא רוצה, אתה מפחיד אותי. בוא, אני מכיר אותך, אחי. אני מכיר אותך. אתה אחד האוכלי בתחת שיש. אתה זה שמקבל מני בתחת. יש תירון אדיר. הבא שיוצא, אתה אומר שאתה זוכר אותו מהבית ספר והוא היה מתעלל בך, כאילו. תגיד שאתה כאילו, אתה זוכר לו את זה ואתה תריב איתו, כאילו, תעצבן עליו. אימאלה. מה זה? I am from Palestine. We love Brazil. Yes, we... Wait. I will do this, yes, you see? Whoa, take it easy, please. תריח את התחת. Can you do it again? Can you do it again? אירו, כמעט תראו לי ציצים, אחי, כמעט תראו לי ציצים. כמעט ראיתי ציצים, נודר. אני ראיתי ציצים. איפה? של אימא לא נחשב, של אימא לא נחשב, אחי. אני אומר לך, ציצים אמיתי. איך חיים שזה מזויף? מה? למה מזויף? מה, אתה סתום? מה יש לך? מה מזויין? מה הסיכויים שאני לא מבין לצפון 4 בבוקר, יאה? אימא, עלה, מה, הוא סתום יודע מי אני? רגע, רגע, נו! אתה מהבית ספר, נכון? זה מיואש מהחיים. בוא נה, אתה מוכר, אתה מוכר לי אתה. מה זה זה? מה זה זה? הכל בסדר? Very nice! הדבר רגע, אני אומר לך, יש פה אנשים, אנחנו מדינה של סתומים, אחי. מדינה של סתומים. סתומים! אתה סתום! אתה... לא, אתה גבר. מה נענה? מה... חבר עליך היום, סך הכל. ניי. תפסיק להתחרבן על גברים, אתה. מה? מה, אני זוכר אותך, אתה היית איתי בבית ספר. וואי, למה לא רואים כלום? איזה באסה. אה, לא רואים אותך. היית מרביץ לי כל הזמן, אחי, זה אתה. למה היית מרביץ לי? אתה לא עושה את זה. אמא שלו, הבית ספר. זהו. הייתי בא אליו לבית, אחי. אומר לי אמא שלו, שתכין שניצל, הוא היה מחרבן, הייתי מזל, אחי. מה? אז שלא הכנסתי את אמא שלו לתנור פעם אחת. זה סתום. אני כבר עד 20. הכנסתי אותה לתנור, אני מת. עכשיו הכנסתי את כל הגרגל שתחת, והיא אמרה לי, מה, אני לא מרגישה כלום, אני לא מרגישה. הכניס אותו מפה, כאילו. תדגים לי, תדגים לי, תדגים לי. בוא, תתובב, נו. אשכרה, אמא שלו, זורקת, חכות. מה עם אבא שלי? למה אתם מפלים את אבא שלי? איפה אבא שלי בתמונה? אבא שלך גם, ידעתי, אני ידעתי שאתה טיפוס כזה, אחי, אני עליתי עליך. אני ראיתי שאתה קצת... אני אוהב לפני שהוא מבין משפט אחי, הוא עושה ככה, הוא מכין את עצמו. אתה אמא שלך, הנה תראה. אתה אמא שלך, שהייתי מכין שניצל, הייתי מכניס אותה לתנור. אני הייתי מעביר את אמא שלך בתוך הביצה והפעורי לחם, ככה, עושה לה ככה. הבא ש... בגלל שיש הרבה ארסים באומיגל, אני אומר, בגלל שיש הרבה ארסים באומיגל, אבא שיורד על אמא שלך, אתה אומר, למה ככה, אחי? אמא שלי נפטרה, למה אתה ככה מדבר? כאילו, תעלב מזה ממש. למה אתה מקללתי? ככה. למה אתה מקללתי? למה אתה מדבר אליי ככה? את קללתי אמא שלי. אמא שלך זה... אחי, אמא שלי נפטרה לפני שבועיים, זה לא... איך זה נכפת לי? זה בסוד שלי. בשרו... אתה לגיהנום אתה! יום, אני לא...
מאמין. נו יאללה, תנו לי עוד אתגר, בוא יאללה, אתגר אחרון, עושה אתגר אחרון. אני רוצה להמשיך עם הקטע שאתה מגרד בתחת ומריח, זה עדיין לא עשית מושלם. לא רוצה, זה קרינג' אחי, זה מביך, אני לא יכול לעשות את זה. אז תראה לעשות. פדיקסול. אני דוחף אצבע התחת, שנייה, אתה מפריע לי. מה פדיקסול, יש לי שאלה אליך. דבר אליי. מאיפה? כזה בנסונה אחי. תקשיב, תקשיב, פדי אחר. אני... סם. מה, אני לא מספיק חתיך לבנות פה, למה עושות לי סקיפ, אחי? למה עושות לי סקיפ? זה אני מכיר אותך, לך פרנו. אתה לא מכיר אותי, זה מהפורנאפ, זה אני מכיר אותך. אני מכיר אותך, אתה מהפורנאפ. היית מרביץ לי בבית ספר אתה, אני זוכר אותך. נכון, נכון, אתה גם מכירת שמונה. למה הרבצת לי? אתה מכירת שמונה. שוב, איפה אתה יודע את זה? סתום את הפה! סתום את הפה שלך! סתום את הפה שלך! תגיד לו להוריד מכנסיים, תגיד לו להוריד מכנסיים. תוריד מכנס, בואי, תוריד מכנס. יש לי משהו, אבל לא יודעת, תזרום אחי. תביא את אח שלך, שיהיה מתחת לשולחן, ואז כזה דבר עם מישהו ברגיל, ופתאום כזה הוא קם, תגיד לו תודה אחי. אדריאן! כאילו מוצץ קצת. בוא, בוא שנייה, בוא. בוא, אני עושה סרטון אומיגל, אני צריך שאתה תהיה מתחת לשולחן, ובאמת שאני מדבר עם מישהו, תקום, תגיד לי, אני חוזר מחר. איזה אח גבר, באמא שלי. מה קורה? אתה עושה עסקי. די, די. אתה עושה... אתה טיקטוק. רגע, חכה שנייה. חכה רגע. קום, קום. קום. קום כבר, סתו! חכה רגע, שנייה. חבר שלי פה, קום רגע, קום. רגע, שנייה, חכה, אל תצא מה זה, אתה רואה שאתה חכה את הפאנץ'. קום כבר. מספיק להיום, תחזור מחר, בסדר? מה, הוא דפוק? מה יש לו? אתה רוצה גם אני אעשה לך את זה? אתה רוצה לרדת לי? אתה לרדת לי? מחר אני פנוי, אחי, הוא לא בא מחר. תשמע, יא בן שלי זה... יא בן זה... למה אתה מדבר אליי ככה? קום! תהיה גבר, קום! תהיה גבר, קום, בוא! קום, תהיה גבר! קום תהיה גבר, אני אחרי מציצה, אני מסכים אותך. יש לי עוד טיפות אהבה, קום. תהיה גבר, אני לא נושם, אחי, אני לא נושם. קום תהיה גבר. טיקטוקר רום, סתם. תהיה גבר, קום. קיצר, אם אתם רוצים אופטעים כאלה עם IGZ ואוהד, תרשמו לי בתגובות, לייק, תפעילו את הפעמון, תעשו סאבסקרייב אם עדיין לא עשיתם. תבדקו את הערוץ של IGZ ואת הפורנאפ של אוהד, זין קטן. מפרגן לך. אנחנו נתראה בזדון הבא. תודה אחי. סרטון סתום אחי. זה איך עשה הדבר הכי מפגש שאותי בחיים. סתום כבר, צא מהחדר, מצצת כבר. אלק, אני יכול להמשיך. תפסיק להתחרבן על גברים אתה.